בחרת לך את מקומך בר יוחאי, וטוב יהיה לך ביום הנבחר להילולה. ירדו העליונים בשבילך לשמוע זאת תורה מפיך בר יוחאי. שכינה עמך בר יוחאי, חסידה קדישה נפשך עוד לחדר לבושה, תורה זה על לבך חרושה, בר חזמת עמך בר יוחאי, זיכרונך לברכה, תורה דיל מפיך ארוכם ואורך העיר בהשיך, וכל טוב יזכירו שמך בר יוחאי. קודש על קודשים מכובד יש אבון אחר, אדם חרוש, יהיה גדה עד שלומך בר יוחאי, דגל יונתך, נזמח אבי